אני גילת רווה-אור, אני מורה בכירה לאשטנגה וניאסה יוגה, ואני רוצה לספר לכם קצת על שיטת התרגול המעניינת הזאת. שיטת האשטנגה וניאסה יוגה, שאותה אני מלמדת ומתרגלת, היא שיטה שמשלבת פעילות פיזית דינמית ואינטנסיבית, עם נשימה אקטיבית, קצבית ומלאה, תוך התבוננות פנימה אל היכולות האינדיבידואליות של כל אחד ואחד. אני מתרגלת עם גילת יוגה כבר הרבה שנים. התרגול הוא מאוד מקצועי, נינוח, נעים. אני מרגישה את הגמישות, את הכוח, את החוזק שהתרגול מקנה לי. כל פעם שאני יוצאת מכאן אחרי תרגול של שעה וחצי, אני מרגישה גבוהה בכמה סנטימטרים, מרגישה מתוחה. יוגה מעבר לתרגול זה גם משהו שהוא רוחני, הוא פנימי, הוא מעשיר אותי. אז בין אם אתם רצים, רוכבים או עושים כל פעילות גופנית אינטנסיבית אחרת ובין אם לא, בין אם אתם גברים או נשים, אני מזמינה אתכם לבוא ולהתנסות בסדנת היכרות. בתום סדנת ההיכרות של ארבעה מפגשים, תוכלו להצטרף לקבוצות התרגול שלנו שמתרגלות כבר זו השנה השנייה ברצף.